אחרי פיגוע הטרור בהודו בשנה שעברה, המשטרה המקומית הבינה שני דברים. שמומבאי הפכה ליעד טרור מועדף, זה הדבר הראשון. הדבר השני הוא שאין לה מושג איך לטפל בזה. אז הם פנו למומחים לישראל, ומשטרת ישראל החליטה לענות לבקשה ושלחה 3 מדריכים בכירים מהבסיס למלחמה בטרור של מג"ב להודו. והם מצאו שם שוטרים עם רובים בלי רצועות שלא ידעו שאפשר לרוץ ולירות בו זמנית, ושבמקום צבעי הסוואה היו להם רק צבעי גואש על הפנים. אבל מה שהייתה להם זו מוטיבציה בלי סוף. משה נוסבאום מביא לנו הערב את הסיפור איך הקימו 3 חבר'ה מישראל את הימ"מ ההודי. 2 עמידה, 2 קריאה. יציאה לריצה על מחסה. המשטרה שלהם זה משטרה שחיה ממש בקולוניה הבריטית. בא כדור עם על מחסה, 15 מטר. פשוט כמו לנסוע במנהרת הזמן, כמו לחזור 70 שנה אחורה. עוד 2. יצא לריצה, שמאל. הם הולכים נשקים ישנים על הכתף, בלי רצועה. על הכתף. כמו גבעת חלפון, משהו כזה. ככה תופסים אותו על הכתף. ומפה מתח. הולכים להאמין שהמושגים שלנו בארץ זה לא המושגים של ההודים. כמעט 5 שבועות נדרשו להביא את הלוחם ההודי הזה, שלא ידע שאפשר לרוץ וגם לירות בעת ובעונה אחת, אל רמת הביצוע הזאת. How was the test? Guys, Mark! I'm pointed. Yes, good? Yes, sir. You passed me? Yes, sir. I wish you won. Captain! בדרך כלל שרון פינטו, אלון חזן ואיציק אג'יאשווילי הם המדריכים הבכירים ללוחמה בטרור בבסיס ההדרכה של משמר הגבול בבית חורון. הם אפילו לא חלמו על כך, אבל יום אחד הודיעו להם שהם יוצאים למשימה בשליחות המשטרה, ועוד להודו. ההודים החליטו להקים יחידה מובחרת, פורס 1 הם קראו לה, שזה הדבר הכי קרוב לימ"מ שלנו. משטרת ישראל התבקשה והסכימה להקים את היחידה, התפקיד הוטל על משמר הגבול. אני חשבתי שהאימון של יחידה דווקא בארץ המוצא שלה, עם כל המאפיינים שיש באותה ארץ של כלי הנשק, של השטח, של האזור שהם נמצאים בו, הוא יהיה טוב יותר, מקצועי יותר. כן, כך נראתה יחידת העילית פורס 1 כאשר המדריכים הישראלים הגיעו אליה להודו. כל כמה זמן מנקים שם נשק? כל תחלופה של מפקד נראה לי. כלומר? אחת להרבה זמן. אחת לכמה שנים טובות. אני נתקלתי בנשקים למשל שלא נקראו אותם בין 5 ל-7 שנים. שנים? ישבו בנשקייה, זאת אומרת, ללא מגע יד אדם. יום ראשון באימון הקמה של יחידת פורס 1 בהודו. אלו חברי היחידה, 32 במספר. חזן מסביר באנגלית. נוסעות למצב. בשלב הזה המדריכים ישראל מבינים שצריך להתחיל ממש מאפס. מתחיל העסק להיות קצת יותר מורכב, קצת יותר קשה. לאט לאט עושים מהם משהו. ורק עכשיו, אחרי 3 ימים, אפשר לצאת החוצה ולהתאמן גם באש חיה. פה אנחנו בעצם מדגימים להם לחימת רחוב, בדגש על תנועה והתקדמות בזוג, על שמירת קשר עין, על קיום, נקרא לזה דיווחים תוך כדי תנועה. זה משהו שלמשל לא היה לה מובן מאליו. שאם אני ואיציק עכשיו רצים ברחוב, למה אני צריך לדבר איתו? הפרק הבא בהכשרת יחידת הפורס 1 ההודית, סדאות והסוואה. הסברנו איך רוצים בלילה את הצפון לפי קבוצות של כוכבים, וביום מציירים איזשהו שעון על האדמה, ולפי הצלחנו יודעים איפה הצפון. והם בהתחלה היו סקפטיים לגבי הנושא, והם דרשו ממני כל שעה להגיע
ולהוכיח להם שהצפון נמצא בדיוק באותה שעה. הם לא יודעים שזה עובד. ביקשתי שם מהקצין האחראי על האימון שאני צריך צבעי פנים, אמרו לי שכמובן אין שום בעיה, והוא חזר לי מרכז של צבעי גואש ולכחול. וזה מה שהם שמו על עצמם? מררו על עצמם צבעי גואש? זה מה ששמנו עליהם, כן. על הפנים פה מה שאנחנו רואים? שומעים פה זה צבעי גואש, וזה לא סתם צבעי גואש, זה צבעי גואש שלא יורדים יומיים. On our weapon, with a camouflage. מלכתחילה היה ברור לשלושת לוחמי מג"ב מישראל שכדי להקים יחידה מובחרת, ולא חשוב היכן, צריך במקביל להכשרות ולאימונים להטמיע בחניכים גם ערכים. בלי חינוך וערכים, בסוף בקצה לוחם לא יסתער קדימה. ופעם בשבוע הייתי עושה להם כמו איזשהו ערב מפקד שלי, שהיינו יושבים שעתיים, עושים קאט מהאימון, והייתי עושה שיעור של ערכים. מה זה גאוות יחידה? מה זה רעות? מה זה אחווה? מה זה לעבוד ביחד? מה זה המונח של יחידה מיוחדת? היום יום הולדת, לאט לאט היה יפה לראות שמתחילים להיראות כמו ישראלים. ופתאום התחלנו לבוא ולקלוט שאנחנו מתחילים לראות בסביבה מג"בית. כל ערב היינו עושים ככה חטא של כל הקורס, קוראים לשלושה מצטיינים היומיים, מוחאים להם כפיים, ולהבדיל כל בוקר, החבר'ה הנכשלים היו עוברים טקס של ועדת הדחה. כלומר? המפקד קורס היה מגיע, מודיע לחניך בו ברגע, סיימת את הקורס, תוריד את הציוד, אתה מתחיל לאסוף תרמילים. לאסוף תרמילים? כן. מה זאת אומרת? אצלהם יש איזושהי גישה מאוד מיוחדת לתרמילים שלהם. מבחינתם לא מאבדים שום תרמיל בכל מהלך האימון. וצריך להבין שאנחנו ירים משם סדר גודל של משהו כמו 30,000 כדור. וכל תרמיל חזר וחזרה לנשקייה. גם אם זה לוקח שעות? גם אם זה יכול לקחת שעות. אז מי שהיה מודח מהקורס היה נהפך מלוחם ביחידה מיוחדת לאוסף תרמילים. חלק ניכר מאימוני היחידה הוקדש לפעילות וללוחמה במבנה בלילה בשעות החשיכה. ואנחנו צריכים שיהיה תאורה מינימלית במבנה. אני מבקש מהמפקד קורס המקביל אליי, של ההודים, לארגן לי תאורה, והכל אפשרי, הכל אפשרי. הוא הולך וחוזר עם כבל של חוט חשמל, עם פנסים של מכוניות. הרי הפלא, יש תאורה במבנה. רק שמה, אנחנו מסיימים את האימון, חוזרים לחניית רכבים, אומר למדריכים, די, 12 בלילה, קדימה, לעלות לרכבים, הולכים לישון. אנחנו רואים 5 כלי רכב, נכסים של המנועים מורמים, לא מבינים מה הסיפור, מתקרבים, וכל המצברים חסרים. אז מתברר מאיפה... ואז מתברר מאיפה האנרגיה של התאורה ועל השבייה. ואחרי יותר מחודש של אימונים מגיעים לתרגיל המסכם, שבמידה רבה מדמה את הפיגוע שהיה במומביי. 9 לוחמים שאמורים לדעת לפרוץ למבנה בצורה מתוזמנת, לדעת לשטוף את החדרים לפי מקורות גירוי שם ולפתור את האירוע. מדמים פה אירוע עם מחבלים ובני ערובה, איך הם נכנסים לחדרים, איך הם מבודדים את המחבלים מהבני ערובה, שלב אחרי שלב, עד לתיאור המבנה. ממש כמו לקחת קבוצה של ילדים ולגדל אותם ולטפח אותם ברמה הכי התחלתית, מדרגה, לאט לאט, עד שנגיע לתוצאה הסופית. סיימנו? כן. End of the drill! Cut! End of the drill, everybody up! Number 1, Mr. Nitin. כל מפקדי משטרת הודו באו אל טקס הסיום. על תעודות ההסמכה שקיבלו החניכים היו מוטבעים דגל ישראל, דגל משמר הגבול וסמל הלוטר. במהלך הטקס ראיתי המפכ"ל וביקשתי ממנו לעשות איזה משהו שאני נוהג לעשות בארץ, והענקתי לחניך המצטיין של הקורס
את הסיכת מדריך לוט"ר האישית שלי. זה היה רגע מאוד מאוד מרגש, כאילו שבאמת נפל לנו התובנה מה באנו לעשות שם. 34 חניכים החלו את אימון ההקמה, 26 סיימו. אז זה עדיין לא הימ"מ שלנו, אבל זה בהחלט פורס 1 של הודו. Don't forget our motto, force for one, one for force. Always be together, always be all for one and one for all. First one, I salute you.